הבריכה כל כולה זה בריכה מנירוסטה, סגורה לחלוטין, אין החזקה, הכל אטום, סגור. זה יכולה להישאר בריכה לילדים גם לחוגים של הילדים באחר הצהריים. ובחלק הזה של ההפרש אני יכול לשים כדור מים, שחייה צורנית, זה לקחים שהצטברו לנו מלמידה. יושב ראש איגוד השחייה היה פה, והוא כתב בפוסט שלו, נפלה לי הלסת. היום אתם בונים כאן את קריית הספורט המתקדמת ביותר במדינת ישראל. גם האצטדיון, 20,000 מושבים שנמצא בשלבי סיום, גם הבריכה הזאת וגם הארנה שאנחנו נבנה ברמת, באמת בסטנדרטים הגבוהים ביותר. תוצאה של השקעה, של חשיבה עמוקה, של היסטוריה בעצם בעולם הזה של השחייה המקצועית במדינת ישראל. יש פה הנדסת אנוש בלתי רגילה, חשבתם על כל פרט, גם רמת הייצור, החומרים, האיכות, באמת ברמה גבוהה מאוד.